אני רוצה להיכנס לנפש של הרב, אני הקטן. הרב מדבר רק על אמונה. יש את הרבנים שמדברים על תורה ואיך זה מדבר על זה. למה הרב בשבילו האמונה זה כאילו זה המים, זה הנשמה של הבן אדם. כן. אני רוצה להבין למה הרב מדבר רק על זה. כי תכלית התורה זה אמונה. איפה כתוב בגמרא? בחג הבקוק העמיד את כל התורה על אחד, על אמונה. זאת אומרת, האמונה היא היסוד של התורה, האמונה היא התכלית של התורה, והאמונה זה למעשה הדרגה של הבן אדם. איפה זה כתוב? וצדיק באמונתו יחיה. לא כתוב צדיק בתורתו יחיה, רק באמונתו יחיה. רק באמונתו. כל אחד חי, אדם יכול לדעת תורה ואין לו אמונה. אדם יכול לדעת כל התורה ואין לו אמונה. אז יוצא שהוא פספס. נכון. פספס. תכלית התורה זה אמונה, ואין לו אמונה, אז מה? לכן אדם, הדרגה של הבן אדם גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, זה אמונה. צדיק בעולם הזה, גם בעולם הבא, יחיה לפי אמונתו. יש לו 20% אמונה, כך הוא חי. יש לו 40% אמונה, כך הוא חי. יש לו 100% אמונה, כך הוא חי. עכשיו, רבי נחמן ברסלב כתב בעקבות המהר"ל שהאמונה בנפש בחינה אחת, זה דבר אחד. וואו. זאת אומרת, כל בעיות הנפש, בעיות באמונה. וואו. לכן כל הרפואת הנפש, אתה יודע כמה אנשים אמרו לי, בכמויות, שעמדו להתאבד, למדו את הספר בגן אמונה וזהו, והם שמחים ומאושרים, כמה פעמים. כמה אנשים אמרו לי שרק קראו חוברת אחת, וזהו, הם עמדו להתאבד. הנפש של האדם תלוי באמונה. הכוח של הבן אדם באמונה. אז לכן, תראה, בוודאי שאנחנו לומדים תורה, אני גם לומד אותה היום בלילה. אבל צריך שם מהתורה להגיע לאמונה. אז מה הרב מציע? נחזור לשאלה. אז מה הרב מציע? אחרי שאני מסיים את ההופעה, וזו גם שאלה גם לחברים שלי, גם שהם שרים והם מרגישים הכי טוב שבעולם. אז מה אנחנו צריכים לעשות? איך שאנחנו מסיימים את המיקרופון, סם, תודה רבה, השם ישמור אתכם להתראות, ולהרגיש שאנחנו שמחים אמיתי, כמו שהיינו עכשיו על הבמה. אז מה הרב מציע? זה עבודה של כל יום. ישר ללכת לדבר עם השם, ללכת לצד לאיזה מקום, לדבר עם השם. אבא שמיים, תודה, תודה, ותודות. אבא שמיים, את השמחה שעכשיו היה לי, תשאל בלב שלי, תשאל בלב שלי. זה קטע אותי, סדקי, אבל שמחה, את השמחה הזאת שתהיה בלב שלי. לדבר. אני אעשה את זה, אני מקבל על עצמי. כן, בדיוק. וגם במשך היום, אם תתחיל ללמוד את הספרים, אם שלנו לך את כל המחשבה שלך, ויש לדבר עם אבור העולם, ואז זהו. ואז ובדרך, אתה נכנס לבית, תודה, אבור העולם. תודה. דרכי, אני אבא שמחה, תן לי שמחה, תן לי להגיש את השמחה בלב. גם אם לא היה הכי יפה שם שם. לפעמים זה ככה עושה איזה נגן אחד פתאום משתולל לנו. תאמין לי, הכל זה יפה. כשמסכם הכל באמונה, הכל זה יפה. אז מה? אדם סתם הוא לא מרוצה. אדם הוא לא מרוצה סתם. יש לי ספר שכתבתי, קוראים לו חכם באדם. כן? שמע חכם. הכל מצוין, אבל הוא לפי דעתו, אז כל הזמן יש לו ביקורות. בגן החוכמה. זה מוצא לאדם את כל ה... אז מי עשה את זה? השם, מי עשה? בסדר. גם טוב. היו לי ימים של כדרות ועוגמה, הדרך חמקה ועבדה לי. שתיתי את כוס מרורי עטומה, בליל השנתי נדדה לי. לחזור לחיים ולראות את האור החיים, מחושך וכפור, לחזור לחיים אל האור שעבד, לשוב ולחיות בניגון הישן, לחזור לחיים ולראות את האור,
לחזור לחיים מחושך וכפור, לחזור לחיים אל האור שחס ושלום עבד, לשוב ולחיות מניגון הישן. איזה דיבורים, איזה ממש, ממש.